המוטיבציה. אז אנחנו נתחיל. נעים מאוד. אני שחר טוניק. אני מאוד מאוד אוהבת לעבוד במרחבים נשיים, עם נשים, עם נערות. אני מאוד מעריכה ומאוד מתפעלת מתהליכי צמיחה של נשים ונערות, ומהמקום הזה אני פועלת, מהמקום הזה אני מלמדת, ומהמקום הזה אני חולקת תוכן. בהדרכה היום אני אשתף אתכן איך בעצם למקסם את הפוטנציאל של ארון הבגדים שלכן, כך שתוכלו להרגיש כלילות, סדר, בהירות בבוקר, ותחוו יותר ביטחון ושמחה עם הבגדים שלכן. אני מאוד רוצה שזה יצליח לנו, לכולנו, וכדי שזה יצליח, אנחנו צריכות להרגיש שליטה בארון הבגדים שלנו, לדעת באמת מה יש בו, איך להשתמש במה שיש בו, ומה לעשות כדי להגיע לתוצאה בלי להרגיש בעצם מוצפות. זה אחד הנושאים שאני הכי מתרגשת לדבר עליהם, כל הנושא הזה של ארון שעובד בשבילי, וזה רלוונטי לכל אישה, לא משנה הגיל, הסגנון או מבנה הגוף. אז בהדרכה היום אני אראה לכם בעצם איך להשיג תוצאות הרבה יותר טובות מארון הבגדים שלכם, מהמלתחה שלכם, דרך 3 תחומים עיקריים, איך בעצם תוכלו למצוא יותר שילובים, ליהנות יותר מהמלתחה שלכם, לגלות יותר חשק, להתלבש בבוקר בפשטות, בקלות, בלי לקנות פריט נוסף. תישארו איתי עד הסוף, לשעה הקרובה, בלי הסחות. אני מבטיחה שהוובינר הזה, שההדרכה הזאת, ירגש אתכן, ילהיב אתכן, ייתן לכם השראה ומוטיבציה לעשות פעולות כבר מיד בסיומו, ויהיה שווה את הזמן שלכן. במהלך ההדרכה אני מאוד מרוכזת בתוכן. אתן מוזמנות לשלוח בעצם שאלות ב-Q&A, בשלוש נקודות למי שלא יודעת, ואני אשתדל להשאיר לזה זמן בסיום ההדרכה. אז מה אנחנו בעצם לא אמורות לחוות מול ארון הבגדים שלנו? אנחנו לא אמורות לחוות תסכול, עומס והצפה מול ארון הבגדים. אנחנו לא אמורות להשקיע לא הרבה כסף וגם לא הרבה זמן בבחירת בגדים, אם זה בחירת בגדים בחנויות או בחירת בגדים בבוקר, לא אמורות להשקיע בזה הרבה זמן. אנחנו לא אמורות להרגיש את תחושות האשמה על קניות שלא פתרו שום דבר. אנחנו לא אמורות להרגיש את תחושת האשמה הזאת ואת תחושת הצדקה על פריט שלבשתי, שקניתי, שנכנס לארון והוא לא בשימוש, או פריט עם טיקט. אנחנו לא אמורות לחשוב מחשבות רעות על הגוף שלנו, כי הבגדים לא יושבים טוב. יש לי איזה משפט שאני נוהגת להגיד את זה כל כך הרבה בקורסים שלי, שאני חושבת להוציא ממנו ממש מדבקה: בגד לא מתאים, זה לא אשמת הגוף, זאת אשמת הבגד. אנחנו לא צריכות לוותר על נראות בגלל גוף שמשתנה. אנחנו כל הזמן משתנות. הגוף שלנו הוא יצור אורגני, הוא כל הזמן משתנה. אנחנו לא צריכות להרגיש לא בסדר לגבי זה, וגם לא לוותר על איך שאנחנו מתלבשות ונראות בגלל שהגוף משתנה. אנחנו לא אמורות להתלבש באופן שמשעמם אותנו, כשאנחנו בעצם חוזרות שוב ושוב על אותם פריטים. אז מה אנחנו רוצות שיהיה? אנחנו רוצות שקט וביטחון. לפתוח את הבוקר כשברור לנו מה אני עומדת ללבוש, או כשברור לנו איך אני הולכת לעשות את זה, גם אם לא הכנתי את זה מבעוד מועד. אני רוצה להביט בבוקר בארון ולדעת שכל פריט שם משרת אותי. כל פריט שם מרגיש בול, נכון. לדעת שכל שילוב שאני אבחר יחמיא לי, יתאים לי, ישדר את מי שאני. ליהנות מהבגדים שכבר יש לי. אני רוצה לדעת ליהנות ממה שכבר יש לי. קניתי, צברתי, השקעתי, אני רוצה ליהנות מזה. ולגלות דרכים חדשות, איך אני יכולה לעשות את זה, איך אני יכולה לשלב שילובים. אני רוצה להשתמש ביותר מהארון שלי ולהתלבש בקלות, בטבעיות, להרגיש טוב עם עצמי בכל יציאה. אז בעצם אני רוצה לשתף אתכן מה היה אצלי פעם, לפני עשור זה פעם, אוקיי? אז פעם אני נהגתי לקנות בגדים בערך 5 פעמים בחודש,
בעלות של ממוצע 1,500 שקל בחודש, תעשו את החשבון כמה זה שנתי. כל פעם חשבתי שהפריט הבא הולך להיות זה שיסגור לי את כל הבעיות. הפריט הבא זה זה, זהו, זה יסגור לי את זה, יסגור לי את הפינה הזאת. הייתי לובשת את הפריט הזה, מתלהבת, פעם ראשונה, פעמיים, שלוש, ושוב מגיעה לתחושה הזאת של התסכול הזה, של אין לי מה ללבוש. כל פעם מחדש מגיעה לתחושה של התסכול, וכל פעם מחדש מחפשת איזשהו גלגל הצלה. אז היו ימים טובים שהצלחתי להרכיב לוק נחמד, ואפילו נחמד מאוד, אבל ברוב הימים עמדתי ממש בתסכול מול ארון הבגדים ומול המראה, ומול איך שעמדתי לצאת מהבית. לא אהבתי, ממש בדוגרי לא אהבתי. הרגשתי שאין לי מה ללבוש, האשמתי את הגוף שלי, האשמתי את הקניות המיותרות שלי, לא ידעתי באמת מה מתאים לי. אני רציתי לשנות את זה, נמאס לי מהמצב הזה, רציתי לפתח עמוד שדרה בבגדים, מכירות את העמוד שדרה הזה, שאני יודעת מה יש לי, רציתי בעצם להפסיק לרדוף אחרי קניות שלא משרתות אותי, לדעת איך כל פריט שם עובד בשבילי. ראיתי נשים אחרות שעושות את זה, שמתלבשות יפה, שמרגישות ביטחון בנוכחות שלהם, וגם הבנתי זה לא עניין של גוף, זה התירוצים שסיפרתי לעצמי, זה לא עניין של גוף יפה, זה לא עניין של חשבון בנק מנופח, זה לא עניין, זה עניין של ניהול נכון, של מלתחה. אני החלטתי שאני עושה את זה ואני יוצרת לעצמי ארון ברור ומדויק בשבילי. אני למדתי והעמקתי וסידרתי לי את הארון שלי. וזה תהליך שנמשך באמת לאורך השנים, לדייק את הארון שלי לעצמי. ידעתי קודם כל מה מחמיא לי ומה לא. שחררתי בעצם את כל מה שלא התאים בארון הבגדים. גם בעקבות הדיוק הזה, אני גם קיבלתי ביטחון להשקיע. מה זאת אומרת להשקיע? זה לדעת שיש פריטים שאני מוכנה להשקיע בהם, לא רק את הכסף, גם על להשקיע, ללכת ולחפש אותם. פריטים מדויקים וטובים, שאני יודעת שהם ייכנסו לארון וישמישו לי הרבה מאוד מתוך המלתחה. היה לי ביטחון לקנות את הפריטים האלה, וזה גם נתן לי ביטחון לגדול. מה זה אומר לגדול? זה אומר פתאום, היה לי ביטחון וחופש ללבוש את מה שאני אוהבת, לנסות גזרות חדשות, לנסות צבעים חדשים. ואחת המתנות הכי גדולות שקיבלתי דרך בעצם הדיוק הזה של הארון, זה שהתחלתי להרגיש טוב עם הגוף שלי, בכל מצב. אני מתארגנת במהירות בבוקר, אני מתארגנת במהירות לכל מצב. אני יכולה לצאת לאירוע תוך 10 דקות, שרוב הזמן מוקדש דווקא לאיפור ולשיער ולא לבגדים. הבגדים כבר לא שותים לי אנרגיה, הם נותנים לי שמחה, פעילות, ואני אגיד לכם, אפילו התרגשות ויצירתיות כל בוקר. זה יכול להיות אחרת, אני אפילו אגיד, זה חייב להיות אחרת, וזה אפשרי ממש לכולכם. אז לא משנה באיזה מצב הארון שלך עכשיו, וגם לא משנה באיזה מצב הגוף שלך עכשיו. זה יכול להיות מכל נקודה שבה את נמצאת, הרבה יותר פשוט, זורם ומשמח להתלבש בבוקר. אז הייתי רוצה לשמוע מכן, מה אתן רוצות לחוות מול הארון שלכן? אתן יכולות לכתוב לי ב-Q&A כמו שאמרתי, אני קוראת את התשובות שלכם אחרי הוובינר, חשוב לי לקרוא אתכן ולהבין אתכם ולהתחבר למה שחשוב לכן, אז תכתבו לי. האם אתן רוצות יותר שימוש בבגדים שיש לכם בארון? האם אתן רוצות יותר ודאות וביטחון לדעת בדיוק מה מתאים לכם, מה יש לכם, מה הולך עם מה, זה ודאות וביטחון? או שאתן רוצות יותר חופש לבחור מה שאתן אוהבות ללבוש, שיהיה לכם את החופש הזה ללבוש מה שאתן אוהבות ורוצות. תרשמו לי מה אתן רוצות לחוות בארון הבגדים שלכם, 1, 2 או 3. אני ממשיכה. מי אני? אני שחר טוניק, אני סטייליסטית רגשית. אני בעצם מלווה נשים ונערות להרגיש שלמות עם הגוף שלהן באמצעות הבגדים, דרך תהליכים קבוצתיים ותהליכים אישיים.
האמת שאני כבר עשור חיה את הסטיילינג הרגשי, לא רק כמקצוע, אלא ממש כדרך חיים. אני ליוויתי מעל 500 נשים ונערות בתהליכים אישיים וקבוצתיים, וראיתי ממש מקרוב איך שינוי בארון מוביל לשינוי בדימוי העצמי ובחיים עצמם, בתחושות כלפי הגוף, בעוצמה האישית. זה מרגש אותי כל פעם מחדש לראות את זה. אני מיישמת בארון שלי כל מה שאני מלמדת. סדר, בהירות, שימוש בפריטים שכבר יש שם. אני חיה ונושמת בגדים. אני חוקרת את המשמעויות שלהם, מבינה איך הם משפיעים על מצב הרוח, הביטחון וכמובן הנראות שלנו. אני מתלבשת מתוך הלימה פנימית עם הגוף שלי, הבגדים שלי הם הדרך לבטא את מי שאני, כמו שאתם שומעות, אני מתלהבת מבגדים, אני אוהבת בגדים, והכי חשוב, אני עוסקת בתשוקה שלי כל יום. זו מתנה אדירה, ושהשגתי אותה בעצם בזכות התהליך שעשיתי עם הבגדים שלי. סוד ההצלחה שלי, בעצם ממה אנחנו מתחילות להתקדם. בעצם לא משנה באיזה מצב את נמצאת, לא משנה באיזה מצב הארון שלך, בעצם מכל מקום שאנחנו נמצאות, אנחנו מתחילות להתקדם. מה אני ממליצה בתור התחלה לא לעשות כדי לייעל את המלתחה? לא לקנות. בתור התחלה, באדום גדול, לא לקנות. לא לקנות עוד בגדים מבלי להבין אילו גזרות וצבעים מחמיאים לי. לכל מבנה גוף, ומבנה גוף לא קשור למשקל, נולדנו עם מבנה גוף, זה גנטי, לכל מבנה גוף יש את הגזרות, ולכל אחת בגווני העור שלה יש את הצבעים שמחמיאים לה. אז לא להוסיף עוד לפני שאת יודעת מה מחמיא לך ומה מתאים לך. לא לקנות מבלי להגדיר איזה מלתחה את רוצה וצריכה שתהיה לך. אני ממש ממליצה לא לקנות אאוטפיט שלם שמוצג ברשת או בחנות. תראו, כשאנחנו בעצם מגיעות לחנויות, מי שמעצב את החנויות זה סטייליסטיות. הן יודעות בדיוק איך לעצב את הפריטים אחד ליד השני בתוך קולקציה, כדי שזה יראה לנו, וואי, זה מתאים לזה, וזה מתאים לזה, וזה מתאים לזה, ואז אנחנו מתפתות לקנות איזשהו אאוטפיט שלם, איזשהו קולקציה כזאת שלמה של זה מתאים עם זה, ואנחנו בעצם על ידי זה סוגרות את היצירתיות שלנו, ולא מאפשרות לנו שילובים בארון הבגדים. גם עכשיו לקראת החג יש את כל הנושא הזה של מה תלבשי לקראת החג? אז יש לנו את הרעיון הזה שתלבשי, והמכנסיים האלה עם החולצה הזאת והאקססוריז האלה והנעליים האלה, אל תקני אאוטפיט שלם שמוצג ברשת או בחנות. לא להוסיף פריטים לארון, לפני שאת מבינה את הקשר, קודם כל, של הפריטים בתוך הארון שלך, ואנחנו נצלול לקשר הזה היום. אל תתעלמי מפריטים שאת אוהבת ומסגנון הלבוש שלך. יש נשים, אני פוגשת הרבה מאוד נשים שכבר שכחו מה הן אוהבות. פשוט את החיבור לתשוקה הזאת הבסיסית ביותר של אני רואה בגד, אומרת שהוא יפה ואני אוהבת אותו, בלי האבלים. תעזבו עכשיו את האבלים. בלי האבל עליי זה לא יהיה יפה, עליה זה יפה יותר, זה לא ראוי. לא, תעזבו את האבלים. לא להתעלם ממה שאתם אוהבות. זה סגנון הלבוש שלכם. גם אם אתם לא יודעות להגיד בשם מה סגנון הלבוש שלכם. יש לכם סגנון לבוש. אל תתעלמו מהתשוקה הזאת לבגד יפה שראיתם. אל תלבשו שוב ושוב את אותם 3-4 לוקים מוכרים. מה שנעשה היום בהדרכה יאפשר לכם בעצם לפתוח את המבט לעוד אאוטפיטים. כשאנחנו הולכות לאובייוס ולובשות שוב ושוב וממחזרות את האאוטפיטים, אנחנו סוגרות את היצירתיות ולא נותנות לעצמנו פתח לראות עוד שילובים. ויש שם עוד שילובים. אל תשכחו מהתבלינים, שזה האביזרים והאקססוריז. בדרך כלל המגירות מלאות באקססוריז, אנחנו מתעלמות מהם, זה אזורים שאנחנו לא שמות לב אליהם, אל תתעלמו מזה.
ולא לתת לכל התפיסות והאמונות האלה שמקבעות אותנו על מה ראוי ומה מתאים, לא לתת למשקל, לא לגיל ולא מה יגידו, לעצור אתכן מללבוש את מה שאתם באמת רוצות. קצת לשחרר לנו מרחב של מה אני רוצה בתוך ארון הבגדים. אז איך בעצם כן ליצור מלתחה חכמה, אני כבר יכולה לקרוא לזה בשם של זה, קוראים לזה מלתחה חכמה, שיש בה הרבה יותר שילובים מגוונים בלי לקנות שום דבר חדש. אנחנו בעצם מתחילות לדייק את המלתחה שלנו דרך שלושה תחומים מרכזיים, ואנחנו מתחילות במטרות. למה מטרות? למה אני צריכה מטרות בארון הבגדים? כי המטרות זה בעצם הצהרת כוונות כלפי עצמנו. ללא מטרות, הארון שלנו, גם אם אנחנו עכשיו נצלול ובסוף ההדרכה אתם תגידו, איך בא לי כבר לסדר את הארון? אנחנו צוללות לארון, מסדרות אותו, הוא נראה פיקס. אם אין לנו מטרה, אם אין לנו עוגן, תוך שבועיים הארון הזה שוב חוזר להיות עמוס בפריטים לא רלוונטיים לך. אנחנו נמלא אותו באופן אקראי, אנחנו נעשה עוד פעם קניות אימפולסיביות ומהירות, כשיש לנו מטרות, כמו שאמרתי, יש לנו עוגן, יש לנו בהירות, כיוון, יש לנו בעצם קניות יותר חכמות ותחושת שליטה, תחושת השליטה הזאת מביאה הנאה בארון הבגדים. אז בואו נראה אילו סוגי מטרות יש, ואני אציע לכם כמה מטרות מבחינתי, תרשמו את המטרות האלה עכשיו, או שתחשבו כמובן לעצמכם מה מתאים לכם, אבל באמת, כנסו לארון מתוך קודם כל הגדרה של לפחות 3 מטרות שאתם רוצות להשיג בארון הבגדים שלכם. אז כשאנחנו מדברות על מטרות, יש קודם כל את המטרות הפרקטיות, אוקיי? המטרות הפרקטיות בעצם מדברות על זה שהארון נועד לשרת את היומיום שלי. אז דוגמה למטרה פרקטית כזאת זה להתארגן בבוקר במהירות וקלות. אני לא רוצה להתעסק בבוקר, זה מה שאני רוצה, שיהיה לי את התכלס הזה בבוקר להתארגן במהירות. או להשתמש בכל מה שיש לי בארון. או שהמלתחה תשמש אותי לאורך כל פעילויות היום שלי. זאת אומרת, אם אני לא מאלה שמחליפות בגדים באמצע היום, ויש לי כמה פעילויות לאורך היום, אז אני רוצה שהמלתחה תשמש את כולם. זה אפשרי. יש אפשרות לבנות מלתחה שהיא מלתחה גמישה לכל פעילויות היום. ואם יש לי פעילויות שונות במהלך היום שאני כן מחליפה בגדים, אז אני רוצה שלכל אחת מהפעילויות יהיה לי בעצם את הבגדים המיועדים לה. זה מטרה אחרת יכולה להיות. שהמלתחה תשמש אותי בשינוי המשקל. אם אני יודעת שאני משתנה לאורך השנים, אני כבר מכירה את עצמי, אני יודעת שאני עולה ויורדת, ואני לא רוצה כל פעם להחליף את כל המלתחה, אז אפשר לחלוטין לנסח מטרה שהמלתחה הזאת תהיה גמישה לי בשינויי המשקל, ותתאים לי לשינויי המשקל האלה. מטרות כלכליות, תראו, בגדים הם השקעה. תעשו חשבון כמה בשנה האחרונה השקעתם בארון הבגדים שלכם, כולל הכל, או כמה, אם אתם פותחות את ארון הבגדים שלכם, מה הכסף שמושקע שם, בגדים עם השקעה, והמטרה היא בעצם למקסם את ההשקעה הזאת. אז מטרה כלכלית יכולה להיות להפחית בזבוז וקניות מיותרות, או לקנות רק פריטים איכותיים ומדויקים לי, ולא פריטים שהם לא ישמשו אותי, אוקיי? זאת אומרת, מטרה כלכלית של מקסום ההשקעה הזאת. מטרות רגשיות. תראו, הארון הוא מרחב רגשי, הארון הוא כלי לניהול ואיזון הרגשות. זה בעצם תחום, נקרא לזה המומחיות שלי, זה הפורטה שלי. אני חוקרת את ההשפעות הרגשיות של הארון, ואני יכולה להגיד לכם שעשרות אם לא מאות מחקרים מראים באופן סיסטמטי עד כמה אנחנו מושפעות רגשית מהבגדים שאנחנו לובשות. ואני אתן לכם דוגמה הכי קטנה, להגיע לחנות, לראות שהבגד במידה 40 לא עלה עליי, ולקבל את עוגמת הנפש הזאת עם המחשבות הנוראיות שאנחנו מתחילות לחשוב על עצמנו בתוך הסיטואציה הזאת. אם זה לא השפעה רגשית, אז מה כן? אבל אם הבגדים יכולים להשפיע עלינו בצורה כל כך שלילית, אז הם יכולים גם להשפיע בצורה חיובית. שאלה איזה בגד נבחר להכניס לארון. אז מטרות רגשיות יכולות להיות להרגיש טוב עם הגוף שלי.
מטרה אחת. מטרה אחרת יכולה להיות להרגיש ביטחון בנוכחות שלי, להרגיש שמחה וחיות, להרגיש רגועה ומרוצה. מה אני רוצה להרגיש בתוך הבגד, בעזרת הבגד, ביום יום שלי? ומטרות, זהות ותדמית. בעצם הבגדים שלנו הם דרך לבטא את מי שאנחנו, הם דרך לבטא את הערכים שלנו, את התפיסות שלנו. אז אני יכולה לנסח מטרה שאני רוצה שהבגדים בעצם יהיו בהלימה פנימית ויבטאו את מי שאני, ממש את כל כולי. אני זוכרת שבתחילת התהליך שלי עם הבגדים, אני זוכרת שאני הרגשתי ממש כאילו סגרתי איזשהו פער בין פנימי לחיצוני. הרגשתי שנסגר הפער הזה בין שחר של בפנים, שהייתי סופר יצירתית בעבודה, לבין שחר של בחוץ שהייתה כזה גנרי. הרגשתי שזה שאני מתחילה להתלבש יצירתי, סוגר לי את הפער הזה. בסביבת העבודה שלכם אתם יכולות בעצם לנהל את הנראות שלכם, לנהל את ההרגשה שלכם, ומטרה יכולה להיות להיראות מקצועית, סמכותית, נגישה, בהתאם בעצם למה שאתם רוצות לשדר. אז אחרי שיש לי את המטרות, אנחנו יכולות להמשיך לשלב הבא. עקרונות מפתח פרקטיים, וכמו שאתם מבינות, חייב להיות פה גם עקרונות מפתח רגשיים. אז קודם כל אני מתחילה מהסידור. תראו, אני לא הולכת להיכנס בהדרכה הזאת לפתרונות אחסון ואיך לקפל את הבגדים. יש לזה שפע של טיפים בפינטרסט ברשתות. מה שכן אני אגיד זה שסידור הוא הבסיס, ובעצם מה שאנחנו לא רואות מול העיניים לא יהיה בשימוש, נקודה. לא משנה כמה אני אגיד לעצמי, אוקיי, אז על כל אב אחד יהיה לי כמה טוניקות. לא, לא יהיה שימוש במה שלא יהיה לי מול העיניים. אז ארון גלוי ומאורגן מאפשר לנצל את כל מה שיש בו, לחסוך זמן בהתארגנות ולהימנע משימוש חוזר באותם פריטים. אז כשאני מדברת על הסידור, אני מדברת על חלוקה לעונות, העונה הנוכחית מול העיניים, חלוקה לקטגוריות, כמו שדיברתי מקודם, אם יש לכם כמה פעילויות באותו היום, ולכל פעילות יש את הבגדים המתאימים לה, אז חלוקה לקטגוריות, ויש כאלה שגם אוהבות לרדת לרזולוציות של חלוקה בין האלגנטי ליומיומי, בין צבעים, אבל הדבר הראשון זה שיהיה מסודר לפי קטגוריות, והכל גלוי לעין. אין במדף ערימה מאחורי הערימה, אין כמה בגדים על אותו קולב. סידור, שימושיות. כל בגד שאני שולפת בארון, מהארון, כל בגד שנמצא בארון, משמש את מי שאני היום. והכמות והסוג שמתאימים לפעילות היומיומית שלי. אני בעצם עושה בראש איזשהו עוגה של חלוקת פעילות, ובעצם לפי סוג וכמות הפעילות, כך יהיה גם הכמות של הבגדים. אם אני עושה התעמלות 5 פעמים בשבוע, אז יהיה לי הרבה בגדי ספורט. אבל אם אני עושה פעם בשבוע התעמלות, אין צורך שהארון שלי יהיה מפוצץ בבגדי ספורט. אותו דבר לגבי כל קטגוריה אחרת. אם אני הולכת לעבודה בלבוש רשמי, ואני כל יום הולכת לעבודה בלבוש רשמי, זה יהיה רוב הארון שלי. ובעצם אני רוצה לראות לאן אני מתלבשת, האם אני מתלבשת שונה לכל אחד מהמקומות האלה, ולפי השימוש אני רוצה את הכמות. אני לא רוצה שיהיה לי עומס בקטגוריה אחת וחוסר בקטגוריה אחרת, בגלל שלא חישבתי נכון את הנושא של הכמות. משמעות, זה החלק הרגשי. רק בגדים בעלי משמעות חיובית, ואני מוסיפה שראויים לי נמצאים בתוך הארון. רק הבגדים שראויים לי, תכף אני מגיעה לפירוט של זה, ומחוץ לעין, מחוץ לעין זה אומר במדף גבוה. תראו, כשאני מדברת על גלוי לעין, אני מדברת מהעין ומטה. זה לא רק אין ערימה מאחורי ערימה, ולא רק כמה על אותו קולב, זה מהעין ומטה. קחו לדוגמה את הסופרים, בעצם כל המותגים המובילים נמצאים בגובה העין ומטה. למה? כי אנחנו ממש עצלניות, אנחנו לא נרים את העיניים ולא נוריד את העיניים, ולכן העקרונות האלה גם תקפים לארון הבגדים שלנו. מהעין בעצם ומטה נמצאים כל הבגדים שמשמשים אותי היום.
ומחוץ לעין זה מדף התקוות הגדולות. מחוץ לעין זה יכול להיות מדף גבוה, זה יכול להיות בארון אחר. מדף התקוות הגדולות הוא בעצם מקום מוגדר לפריטים שאני לא מצליחה או לא רוצה לשחרר, או כשיטה בעצם להתחדשות בארון עמוס. ככה הם לא מפריעים ביום יום, אבל יש להם מקום שמור. אני ארחיב על זה עוד קצת בהמשך, על מדף התקוות הגדולות. אז בעצם, מה זה ראוי לי? מה זה אומר המושג הזה ראוי לי? מה זה המשמעות החיובית של הבגדים? אז בתור התחלה, אני מפנה את כל הבגדים מהארון. אני לא עובדת בצורה של להוציא כל מה שלא מתאים לי, אלא אני לוקחת יד, מפנה את כל המדף, כולל הכל, כולל אקססוריז ונעליים והלבשה תחתונה, הכל, הכל, הכל. אפשר לעשות את זה לפי חלוקה לעונות כדי להוריד את העומס מסידור אחד, ואז מה שראוי לי עובר מבחן קבלה ונכנס לארון, כמו מבחני קבלה, אוקיי? אז מה זה המבחן קבלה הזה? מה שמשמח אותי, מה שנותן לי הרגשה טובה כשאני לובשת, לא רק אני צריכה אותו, לא רק פרקטיקה, משהו שמשמח אותי, שגורם לי פרפרים בלב ללבוש אותו. אפילו אם זה טייץ, אני לא לובשת טייצים ביום יום, אבל יש לי טייץ סגול אחד שאני הולכת איתו להתעמלות, וכיף לי שיש לי את הטייץ הסגול הזה, איזה צבע מלהיב זה סגול, ללכת איתו להתעמלות, איזה כיף. אז יש לי אותו להתעמלות, הוא משמח אותי להתעמלות. מתאים לי עכשיו במידה, בסגנון, בשלב החיים שאני נמצאת בו, מחמיא לי ונוח לי, יושב טוב, הצבע טוב לי, הבד והגזרה עובדים בשבילי, נעים לי בגוף, בהרגשה. זה בעצם כל החלקים שיש ביניהם גם רגשי וגם פרקטי, שבעצם הם מבחן הקבלה, ואני מוסיפה לזה עוד קצת פרקטיקה. משתלב בקלות, יכול לעבוד עם עוד לפחות 7 פריטים נוספים במלתחה. אם הוא לא עובד עם עוד 7 פריטים נוספים, רוב הסיכויים שאם אין לי מה לשלב אותו, הוא לא יהיה בשימוש. למצטיינות אני אפילו אומרת 7 אאוטפיטים ולא 7 פריטים. 7 אאוטפיטים זה אומר הכל כולל הכל, כולל נעליים, כולל אקססוריז, אבל בתור התחלה שזה עובד לי עם עוד 7 פריטים, שאני באמת, באמת לובשת אותו. יש פריטים שיכולים לשמח אותי, שיכולים להתאים לי, מחמיאים לי, נוחים לי, משתלבים בקלות, אבל לא מצאתי את עצמי לובשת אותם בעונה האחרונה. אז אם אני לא לובשת אותו, אני אבחן פה, מה קורה? אני לא מחזירה אותו אוטומטית לארון, אולי למדף התקוות הגדולות? אנחנו תכף נגיע לשם ותראו למה אני מתכוונת. ונוח לתחזוקה, הרבה נשים אומרות לי את הנושא הזה של נוח לתחזוקה, הרבה נשים אומרות אני לא רוצה יותר גיוץ בארון הבגדים, אני לא רוצה בגדים עדינים שאני צריכה לברור בשבילהם כביסה, אז אם אתן מאותן נשים, אז הארון שלכם צריך לשרת אתכם, ולכן הבגדים שישארו שם וראויים לכם, נוחים לתחזוקה. אנחנו ממשיכות למה יוצא מהארון. אז בעצם מה שיוצא מהארון דורש מאיתנו 4 שקיות בגדים, וזוכרות את שלב הביניים של להוציא את כל הבגדים מהארון כבר עשיתי, כולם בחוץ. עכשיו רק מה שעובר את מבחן הקבלה נכנס, וכל השאר נכנסים ל4 שקיות בגדים, שה4 שקיות בגדים האלה הם כבר ההחלטה. זאת אומרת, מנגנון ההחלטות הוא לא רק ממיין לי את מה יצא, שחלק מהמיון זה באמת כבר עוזר להוציא את זה, אלא ממש עוזר לי להחליט את ההחלטה ולהפסיק את הדחיינות. זהו, להוציא את זה מהארון שלי. אז מה אני מעבירה הלאה? אני מעבירה הלאה רק פריטים טובים שלא שימשו אותי. באהבה, למישהי שאני מכירה או למישהי שאני לא מכירה. באמת האוצרות שלך שנשארות שם, אבל שנשארים שם ומעמיסים עלייך, כי את לא לובשת אותם, כי הם לא ראויים לך באיזשהו אופן, יכולים להיות מתנה עבור מישהי אחרת, לשחרר את זה באהבה, בלי חבלים. רק פריטים טובים מעבירות הלאה. תיקון, מה אנחנו מתקנות?
אנחנו מתקנות תיקון קטן, רק פריט שמשמח אותנו. תיקון קטן זה קיצור, תיקון קטן זה קרע. אם אני מסתכלת על שמלה יפהפייה ואומרת, אם אני אוריד לה את השרוולים ואעשה לה הצרה במותן ואוסיף לה עוד איזושהי תוספת למטה, היא דווקא יכולה להיות נחמדה, ביג נו נו. לא צריך, אתם לא תעשו את זה, חבל. תמסרו את זה הלאה. תיקון קטן לפריט שאתם אומרות עליו, וואלה, אני לא לובשת אותו רק בגלל שיש לו קרע קטן, שהוא לא, הוא ארוך עליי. אותו תיקחו לתופרת לתקן, וכבר אתם שמות אותו בשקית לקחת לתופרת. מחזור. למחזור אנחנו שמות את כל הבגדים שלא מכבדים אותנו. בגדים קרועים, בלויים, עם גולגולים, מתוחים, מופתמים, גדולים מדי, קטנים מדי, כל הבגדים האלה הולכים למחזור. יש כאלה שאומרות לי, אבל אני שומרת את זה לספונג'ה, אני שומרת את זה לפיג'מה, למה עוד אנחנו שומרות את זה? אז קודם כל ספונג'ה כמה פעמים אנחנו עושות? 5 פעמים ביום? לא, לא ממש. אז לספונג'ה אני יכולה להשאיר באמת סט אחד של בגדים, ולשינה פיג'מה, איזה כיף זה להיכנס עם פיג'מה למיטה. אז באמת, את כל האלה שנשארים בארון ככה, כי חבל, זה ישמש אותי למתישהו, אז המתישהו הזה לא מגיע, אנחנו חיות כאן ועכשיו, יאללה, למחזור. ואני מגיעה לשקית התקוות הגדולות שתיכנס למדף התקוות הגדולות. אני קצת ארחיב על זה עכשיו. בעצם, שקית התקוות הגדולות כוללת בתוכה התלבטויות, כוללת בתוכה בגדים טובים ושימושיים שפשוט נמאס לנו לראות, או כי קשה להיפרד. אני קצת אפרט. התלבטויות, תראו, כשאנחנו מגיעות לסדר את ארון הבגדים, יעלו התלבטויות, שדרך אגב, אני כבר אומרת, בסוף, אני מזמינה אתכם לאתגר שחלק מההתלבטויות ייפתרו בו. אבל זה גורם לנו להתלבט. כן מתאים לי, לא מתאים לי, לא יודעת, לא למדתי מה מתאים לי. אז ההתלבטויות האלה הן בעצם איזושהי דרך לשים אותם בשקית התקוות הגדולות ולדון בהם, אם הם מתאימים. בגדים טובים ושימושיים שנמאס לנו לראות, יש בגדים כאלה שאני מסתכלת עליהם ואני אומרת, וואלה, זה אחלה, כאילו משמש אותי, אבל כבר עולה לי, לא בא לי כבר ללבוש אותו. זה מסוג הבגדים האלה שאני מסתכלת בתמונות מעבר ואני אומרת, היי, למה זרקתי את החולצה הזאת? ממש אהבתי אותה. אז החולצות האלה שפשוט נמצאות שם וכבר נמאס לנו לראות, אתם מעבירות אותם לשקית התקוות הגדולות, חוזרות לשקית הזאת עוד חודשיים, ואיזה כיף, מתחדשות בפריט חדש מתוך ארון הבגדים שלכם, ואז אפשר לעשות רוטציה בתוך ארון הבגדים שלכם. שקית התקוות הגדולות חוסכת לנו כסף וגורמת לנו להתחדשות בתוך ארון הבגדים. והבגדים שקשה לנו להיפרד, כי אני באיזשהו תהליך של שינוי ואני רוצה לשמור את הפריטים שקטנים עליי, לפחות את הטובים ביותר, או הפריטים שגדולים עליי, אוקיי? כי יש שם איזשהו פריט שאני קשורה אליו רגשי, כמו למשל סוודר שסבתא סרגה, שמלה מאיזה אירוע חשוב, איזשהו פריט איקוני שקניתי לאורך השנים, אבל הם לא משמשים אותי, הם לא צריכים להיות מהעין ומטה, אני שמה אותם בשקית התקוות הגדולות, ובעצם המשמעות שלה זה שהיא משחררת מהעומס הפיזי והרגשי, בלי תחושת אובדן, ומאפשרת להתחדש מבפנים. אבל, האבל הגדול שאני רוצה להגיד לכם, זה שהיא מוגבלת, היא מוגבלת כי אחרת אנחנו את כל ההתלבטויות נכניס פנימה, ושאר השקיות יישארו ריקות ונעלבות. אז אני מגבילה אתכן, זה אמורה להיות בין שקית למדף, לא יותר מזה, וברגע שזה מוגבל, אתן חייבות לעשות הכרעות. זה בנוגע לסידור וארגון, ואני לוקחת אתכן כבר צעד אחד קדימה, לעקרונות של מלתחת קפסולה, שמלתחת קפסולה מממשת בתוכה עוד עקרונות, ומאפשרת לנו עוד יותר לדייק את ההחלטות שלנו בתוך הארון, גם בשלב הסידור. זאת אומרת, היא יכולה לעזור לנו, העקרונות האלה יכולים לעזור לנו גם בשלב קבלת ההחלטות,
בנוסף לכל מה שדיברתי מקודם, וגם בשלב של הוספת פריט חדש. עכשיו תראו, מלתחת קפסולה, מדברים על זה המון ברשת, על מינימום פריטים למקסימום שילובים, ומה זה המינימום הזה, האם זה מדף אחד, האם זה כמה מדפים, מה זה המינימום הזה שמדברים עליו? אז אני רוצה להגיד, קודם כל להרגיע, ולהגיד שמלתחת קפסולה זה מושג שבא לתאר פונקציונליות יותר מאשר גודל. ובעצם העקרונות של המלתחה מאפשרים לנו לבנות טווח נרחב של ארונות. מה הכוונה? מארון בגדים לטיסת לואו-קוסט, ארון בגדים שאני צריכה להכניס לתיק גב, זה ארון בגדים, אני צריכה להכניס אותו לחופשה קצרה. אז החל מארון בגדים כזה, דרך מזוודה גדולה לחופשה יותר ארוכה, ועד ארון הבגדים אצלנו בבית, אם זה ארון אחד, אם זה שני ארונות, זה בעצם מבטא פונקציונליות של המלתחה. אז מה בעצם מלתחת קפסולה אומרת? בשביל לממש את העקרונות האלה של מקסימום שילובים במינימום פריטים, אני בעצם רוצה להתחיל מבסיס של מלתחה שהצבעוניות שלה זה צבעוניות ניטרלית. הצבעים הניטרליים זה ג'ינס, חום, לבן, אפור וירוק זית. זה הצבעים הניטרליים. היתרון הגדול של הצבעים האלה זה שהם משתלבים נהדר בינם לבין עצמם. הם משתלבים נהדר עם כל שאר הצבעים, והם לא יוצרים עומס אפילו באותו אאוטפיט. אז בעצם בסיס המלתחה הוא בסיס של צבעוניות ניטרלית, עם נגיעות של שחור ועם מעט צבעוני. עדיף שהמעט הצבעוני יהיה לפי מניפת הצבעים שמחמיאה לכם, עדיף שזה יהיה ככה, כי אז גם יהיה שילוב הרבה יותר נוח בתוך ארון הבגדים, ובכל מקרה זה מעט צבעוניות. אני רוצה שיהיה לי במלתחת קפסולה, במלתחה חכמה, גיוון של גזרות, לא more of the same. הרבה פעמים אני רואה את זה, אנחנו מגיעות לחנות, רואות מבצע, וואלה, והחולצה הזאת סוף כל סוף מתאימה לי, סוף כל סוף מצאתי משהו שעולה עליי, אז אני קונה את אותה חולצה מכמה צבעים. אותה חולצה מכמה צבעים לא מממשת לי את העקרונות האלה. למה? כי רוב הפעמים זה לא יהיה צבעים ניטרליים, אלא הצבעוניות הזאת לא תשמש אותי במלתחת קפסולה, וגם זה לא מממש את הנושא הזה של גיוון גזרות. אז אם יש לי מכנסיים, אני רוצה כמה גזרות של מכנסיים. ואם יש לי חולצות, אני רוצה שכל חולצה תהיה שונה אחת מהשנייה, ואני עוד מעט אכנס גם לאיזה גזרות כן כדאי שיהיו בתוך הארון ודווקא כן יחזרו עליהם, אבל מבחינת גיוון אני לא רוצה more of the same. לא מלא ג'ינסים מאותה גזרה ולא את אותה נעל בכמה צבעים. האקססוריז של מלתחת קפסולה הם בזהב או כסף, השאלה מה אתם מעדיפות ומה מתאים לכם. זה בעצם אותו דבר כמו צבעוניות ניטרלית, כי זהב וכסף זה צבעוניות ניטרלית. ושימו לב, היחס בין הפריטים הוא 1:3 בין פריטים תחתונים לעליונים, גם כשאתם אורזות וגם במלתחה שלכם בבית. יחס של 1:3 אומר שעל כל זוג מכנסיים או על כל חצאית יש לי 3 פריטים עליונים, שהפריטים העליונים טומנים בחובם את כל הפריטים העליונים שיש לי. זה לא רק 3 חולצות קיץ, זה החולצות והווסטים והמעילים והג'קטים והעליוניות והקרדיגנים והגופיות. כל הפריטים שיש, 1:3. ופריטים על זמניים וקלאסיים, מה הם הפריטים האלה? כשאנחנו מדברים על פריטים על זמניים וקלאסיים, אנחנו מדברים בעצם על פריטים שלא יצאו מהאופנה כבר הרבה מאוד שנים, ממש עשרות שנים. פריטים שהם לא יצאו והם יישארו פה לעוד כמה שנים, מה שזה אומר שאם אני משקיעה במלתחת קפסולה עכשיו, היא תשמש אותי לעוד כמה שנים, ועליה אני רק אוכל להרכיב עוד ועוד מורכבות ולהעשיר אותה. אז אנחנו מדברים על ג'ינס גבוהים עד למותן בגזרה ישרה ומלאה, ממש עד למטה, עד לעקבים, זה אורך מלא. וללובשות חצאיות זה חצאית ג'ינס בגזרת A. אנחנו מדברים על מכנסיים שחורים אלגנטיים, קלאסיים, וללובשות החצאיות זה חצאית שחורה בגזרת A. ג'קט שחור, ג'קט ג'ינס, שמלה שחורה קטנה, חולצת כפתורים לבנה, חולצות וגופיות בסיס שמגיעות מתחת, החלקות שמגיעות מתחת לשכבות, בקיץ זה קצר, בחורף זה ארוך,
בגזרת הנעליים זה סניקרס, לא נעלי ספורט. נעלי סירה, כאן יש גיוון, מה שנוח לכם, שטוח, עקב, ומעיל ארוך או מעיל טראנץ'. זה הבסיס. ממנו אנחנו מתרחבות, ובפינטרסט אני ממש ממליצה, למי שהנושא הזה של מלתחת קפסולה מעניין אותה, אני ממש ממליצה לצלול לתוך הפינטרסט ולראות שם באמת אפשרויות, ותראו שהפריטים האלה חוזרים על עצמם, הצבעוניות הזאת חוזרת על עצמה בכל המלתחות, מה שמשתנה שם זה סוגי הפריטים, זה איזה מכנסיים שחורים את תראי שם. אז אחד יהיה עם פנסים והשני יהיה בלי פנסים, אבל את תראי את המכנסיים השחורים האלגנטיים, ואת תראי את הג'ינס הארוך, הגזרה הישרה. את תראי את הפריטים האלה, ומה שעוד יכול להשתנות זה שהצבעוניות, לפעמים יש מלתחת קפסולה שאומרים לכם בצבעוניות החורף. זאת אומרת שהפריטים הצבעוניים, מעט הפריטים הצבעוניים שמכניסים פנימה, הם בצבעוניות החורפית או הקיצית או מה שטרנדי באותה עונה. זה בעצם הצבעוניות שאתם תראו בתוך ארון הבגדים. אז אלו בעצם הפרקטיקות שלכן לארגון יעיל של המלתחה כדי להוציא. אבל יש עוד משהו בנושא הזה של ארגון מלתחה. כדי בעצם להגיע לתוצאות שאנחנו רוצות, אנחנו צריכות להבין ולהסכים לקבל את זה, שהדרך שבה התנהלנו עם הארון עד עכשיו זה לא שהיא לא נכונה, היא פשוט מה שהכרתי עד עכשיו. זה מה שידעתי להתנהל, אז ככה התנהלתי. להבין שלא תמיד אני רואה בעצמי את כל הדרכים האפשריות לשינוי, ויש גם יותר מדרך אחת לעשות את השינוי הזה בארון הבגדים. וכמו שאמרתי בהתחלה, לתת לעצמנו קצת לשחרר את עצמנו מתפיסות, מקבעונות, ממה ראוי לי, ולתת בעצם הזדמנות לדרכים שלא חשבתי לפעול בהם, כי שם בעצם קורות פריצות הדרך המשמעותיות והאמיתיות. אז מלתחה מדויקת ושימושית היא בעצם ניהול חכם ומיינדסט נכון, הבנה עמוקה של הצרכים שלכן, של כל אחת מכן, את הסגנון שלה, מה באמת מחמיא לה. זה תהליך של למידה, של יישום, וזה לא משנה איך הארון שלכם עכשיו הוא מרגיש, גם אם הוא סגור ומגביל וגם אם הוא עמוס בבגדים. המפתח הוא ניהול שיטתי כדי להשיג את המטרות האלה שהגדרתם לעצמכם או שתגדירו לעצמכם, שזה כולל הרגשה טובה והנאה מלבוש, חיסכון בזמן וכסף, ולחיות עם מלתחה שמביאה לאיזון, חופש והשראה.